חלק מהסדר עם החמאס שהגיעו מתחת לשולחן נתניהו ואילון לאחר צוק איתן, זה ויתור ישראלי על הסיכול ממוקד ברצועת עזה. הם מדרו אותי מאוד, במיוחד כשהתחיל המבצע ובאמת הגענו למחלוקת חמורה. הערכה שלי שבין ההבנות שהגיעו עם חמאס זה ויתור מוחלט על סיכול ממוקד ברצועת עזה. כלומר, יש לכל המחבלים ממוחמד דף וענייה ועד לאחרון יש חסינות.